הבריאות היא אולי אחת המערכות הכי מסובכות שקיימות. במשרד הבריאות דרך בתי חולים, קופות חולים, אין סוף גופים ציבוריים ופרטיים שפועלים בתחום, לפעמים אחד בתוך השני. הבעיה היא שרבים מהגופים האלה לא מדברים אחד עם השני, לפעמים יש ביניהם אפילו עוינות, ניגוד אינטרסים. מה אפשר לעשות בליצור אמון בין הגופים השונים? נגיד שלום לנאוה ברית בן דוד, סמנכ"ל פיתוח עסקי בחברת יאנסן ישראל, שלום. שלום, שלום. ודוקטור הילה הדס, מנכ"לית עמותת אנוש, העמותה הישראלית לבריאות הנפש, שלום. שלום וברכה. איך נספר את הסיפור שהכל התחיל בעצם באיזשהו כנס של TED, נכון? TED Med. TED Med. לא נסביר עכשיו מה זה TED Med. TED זה סוג של כנסים שנהוג בכל העולם, ומה קרה שם? הם פתחו אופציה לעשות שולחנות עגולים, דיונים בנושאים גדולים ברומו של עולם, ואנחנו בחברת יאנסן החלטנו להרים את הכפפה ולבחור נושא שאנחנו מכירים מתוך העבודה בתוך עולם הבריאות, שבעצם נושא בסיסי של אמון, שהוא משהו שחשוב בכל מערכת יחסים. וככל שאתה מפתח יחסים עם עוד ועוד גורמים בתוך המערכת, הרבה פעמים איפשהו זה נעלם. וכשאתה מדלג על זה, לפעמים דברים לא קורים כמו שצריך. ניסינו למצוא את הנושא שבעצם יחבר אל כולם, שלא קשור לשום נושא עסקי, והתרחש פעם ראשונה בארץ דיון מרתק, שהגיעו אליו בכירים מכל מערכת הבריאות, החל מנציגי חולים, קופת חולים, מנהלי בתי חולים, ביטוח לאומי, משרד הבריאות כמובן, שתי נציגות בכירות. כולם היו סביב אותו שולחן? שולחן אחד עגול עם מנחה חיצוני שבא והנחה את הדיון, ונאמרו שם דברים מרתקים. קודם כל אנשים הביאו את המחויבות שלהם לנושא הזה, הדגימו כמה זה כואב, כמה זה מקשה. והרעיון הוא כמו שבטד, שיש רעיונות ששווים הפצה, זה המוטו של טד, אנחנו באנו ואמרנו, ברור היום לכולם שהידע לא נמצא אצל גוף אחד, לא רק אצל משרד הבריאות, לא רק אצל חברות מסחריות, לא אצל קופות. ואם רוצים להצליח לגרום למערכת להיות עוד יותר טובה, להגיע לתוצרי בריאות הרבה יותר טובים, כדאי שכולם ידברו עם כולם. וכך הגענו לקבוצת וואטסאפ. כן, גם, בין היתר. זאת אומרת, מה, יש החלטה להקים קבוצת וואטסאפ משותפת לכל זרועות מערכת הבריאות הזו? אני שואל. קבוצת הוואטסאפ היא סימבול למעשה. היא סימבול, אבל זה יכול להיות מאוד יעיל. לגמרי. החוכמה היא להגיע למציאות שבה יתפתח שיח פתוח, שכולם יקבלו במקום של כבוד. בין עם החולים עצמם, ואני מייצגת את ארגון חולים, שלפעמים לא מקשיבים להם, מחליטים בשבילם שנכון לפעול בדרך מסוימת, ולפעמים זה קופות החולים שחוות את הרגולציה של המדינה בלי התבוננות מעמיקה של המערכת הציבורית, משרד הבריאות, מה המשמעות של הרגולציה, ומרוב רגולציה עוסקים ברגולציה ולא עוסקים באמון. כך שקבוצת הוואטסאפ היא איזושהי אמירה שצריך להתפתח בסיס של שקיפות ושל אמון כדי ליצור מערכות... אבל לפני שקיפות ואמון זה הידברות. זאת אומרת, ברגע שכולם מחוברים, נמצאים אונליין, אין יד שלישית ואין שמועות ואין תככים ואין מאחורי הגב, הכל פתוח. בואי ננסה לתת דוגמה, גם את, כאילו, איזה בעיה יכולה להיפטר בדרך כזו? נניח אפילו של עמותת אנוש. תראה, אתה מנסה לגעת בנקודה ספציפית ואני... לתת דוגמה ליישום. דוגמה ליישום היא יושבת בתוך רגולציה. אם לקחת את מערכת הרגולציה שהמדינה הולכת ומרחיבה אותה, המערכת הזו היא מערכת שלא מבוססת על אמון. היא מערכת שמבוססת על מה עושים ואולי נוגעים בתקציב בדרך לא נכונה או לא מיישמים את המשאבים בצורה נכונה. וברגע שהמערכות וכל תהליכי הרגולציה יפנו את עצמם לבסיס של אמון, של הכרה, שהגופים פועלים מתוך מטרה להיטיב, יחסך הרבה מאוד כסף במערכת. היום המערכות רק מכבידות עוד ועוד ועוד מנגנונים של פיקוח ובקרה, שלא יוצרים מציאות של איכות שירות טובה יותר. כשיתפתח אמון... ואם למשל, נניח, בזמן אמיתי, את יכולה גם להצטרף, אנוש נתקלת באיזה בעיה שהרגולציה מטילה איזושהי הגבלה בלי לחשוב בהשלכות שלה, האנושיות, הבריאותיות, ה-whatever. בעצם, וזה עולה ואנוש מעלה את זה, ופתאום איזה נציג של קופת חולים יש לו רעיון לפתור. זה הקטע? זה בדיוק המקום. המקום להגיע להידברות, לעלות מראש על הזוויות שכל אחד מהשחקנים האלה בתוך עולם הבריאות מכיר, לבוא להציף אותם, לשים אותם על השולחן, שתהיה את הפתיחות להקשיב בעצם. אחד התוצרים בעצם של המפגש הזה היה שזה היה זמן מאוד מוקצב, שאנחנו רוצים להמשיך לדבר על זה,
צריך לראות איזה רמה של משתתפים צריכים להיות בתוך השיח הזה. באמת, כמו שנאמר, הוואטסאפ הזה הוא סימבולי כדי לאפשר לנו את התקשורת הישירה בינינו. והשלב הבא שאנחנו הולכים לעשות זה לראות בעצם מי הדרג שצריך להיות שם של אנשים שמצד אחד תהיה להם מחויבות, מצד שני שיוכלו לקיים את השיחות האלה בצורה פתוחה. הייתה שם למשל דוגמה מעניינת של רגולציה, במשהו שאולי מאוד פשוט, שיש תקנות רוקחים מאוד ותיקות שמגדירות שטח של בית מרקחת, איזה שטח של אזור הכנת, שטח רוקחי להכנה צריך להיות. שבעצם התקנות האלה נכתבו בימים שרקחו את התרופות בבית המרקחת. והיום, בין אם זה קופת חולים, בין אם זה רשת מסחרית, שרוצים לבוא ולהגדיל סניפים, לתת יותר שירות, לפי החוק הם חייבים לדאוג לשטח מאוד מסוים בשביל הדבר הזה. מצד שני כבר לא צריך את זה, אבל עדיין תקנה שקיימת והרגולטור, אני חושבת שגם הרגולטור מודע ומאמינה שזה ישתנה, אבל זה אחד הדברים שאיפשהו הם מנותקים מהמציאות הנוכחית, ושברגע שאתה פותח את זה לשיח, והקופות או מי שצריך לפתוח בית מרקחת יכול לבוא ולהציף את הדברים, והם מתקבלים בצורה פתוחה ולא מתוך השד שהוא אינטרסנטי, אז יש לזה מקום. והיה מאוד יפה לראות שגם נציגות משרד הבריאות אמרו, כן, נכון, יש דברים שצריך לעשות אותם אחרת. בדיוק הוצאת לי את השאלה הבאה, כי בסוף, כל היוזמה והרעיון הטוב הזה שאני שואל את עצמי איך לא חשבנו עליו קודם, יתקל באותם פקידים ששייכים לאותו מנגנון בירוקרטי, שבנוי בשביל לייצר חסמים ולהרחיק פתרונות ולתקוע דברים ויוזמות, וזה יכול להתנהל, כאילו את אופטימית לגבי הסיכוי של הדבר הזה? קודם כל, התפקיד שלי הוא להיות אופטימי. זאת אומרת, אם אנחנו לא נצא מתוך נקודת המוצא החיובית, אז לא יצליח שום דבר. בדיון הזה היה רגע מאוד מרתק, שבו אדם שעוסק בעתידנות אמר... תשיג? לא, בתחום החינוך. בתחום החינוך. הוא אמר, תראו, מערכות מודרניות וחדשניות צריכות להיות מאופיינות בשני מרכיבים. אחד, שהן פשוטות יותר, ושתיים, שהן צריכות לעלות יותר כסף. ופתאום היה שקט מסביב לשולחן. כי המערכות הרגולטוריות, וכמו שאתה הגדרת אותם, המערכות הציבוריות, שיש להן הרבה מאוד פקידות והרבה מאוד מנגנונים, הם הופתעו לשמוע שבעולם מודרני הכל צריך להיות יותר פשוט ויותר זול. בתפיסת עולם שלהם, כל רגולציה וכל שינוי רק מכביד יותר. ופתאום נפתח שיח מסביב לשולחן. ונקודת המוצא הזו שבמערכת העתידית, שבה תקשורת פשוטה יותר והאמצעים זמינים יותר והידע שייך לכולם, שימוש באמצעים החדשים אמור להוזיל עלויות. ברגע שזו תהיה תפיסת העולם... זה יעזור לנו מאוד לשכנע אותה. זה יהיה חייב לשכנע, כי בסופו של דבר זה משפיע, המערכות האלה שמכבידות, משפיעות לאן הולך הכסף. במקום להשקיע כסף במנגנון, בואו ברגע שיבינו שזה לא רק לטובת המרכיבים של אותה קבוצת וואטסאפ, אלא לטובת התקציב המדינה, החולים וחובי החברה הישראלית, יכול להיות שזה יפתח את זה. טוב, זה מרתק. חברות, תודה רבה לכם. תודה רבה. שיהיה לנו בהצלחה.